הם אמרו לו, שמות, אתה כמעט שיכור, תלך לישון, היה לך שמחה, מחר תלך. הוא אמר להם, אם אתם החברים שלי, הלילה איתנתי הבת שלי. אני רוצה להגיד תודה. תקחו אותו להרבי. הם לקחו אותו, שאלתי אותו, אבל עד היית לחיים, איך הלכת להרבי? הוא אמר לי, ואחרי שאתה מחתן בת ולקחת קצת משקה ואתה נכנס להרבי, הלב פתוח והתודה זה אחרת. ואחרי זה היה חתונה. הוא אדם כזה נעים, לא משפיע. הוא אמר לי, אני לא מגיב לאף אחד מה לעשות. אבל אחרי החתונה ואחרי הניקודים אמרתי לבת שלי, את מתחילה בית חדש, חיים חדשים. איך אפשרי שלא נתחיל החיים אצל הרבי? סיפור אמיתי, הוא סיפר לי ביום ראשון הזה, נתן לי חלום חדש על החיים. אדם ריאלי, אדם נעים, אדם עם לב, אומר לבת שלו, איך זה לא אצל הרבי? להתחיל חיים חדשים לבד? אז היא עם הבגד החתונה שלה, הוא עם הסיתוק שלו, נכנסו באוטו לאחרי שבע ברכות, ונסו להרבי, נסו להציל, ואמרו תודה. פשוט נתן לי חלום חדש לילדים של הרבי. אמיתים, לא רובוטס, אתה יודע מה זה רובוט? חינכת בן ועשית טעויות כרימון, כגרעינים ברימון. לא שמעתם פעם על פסגם כזה? תשאלו מי שחיתן בן ויגיד לך אם הוא קצת אמיתי. לא, זה קצת. עשית כל כך הרבה טעויות והרבי מצילנו מיודו ונתן לך לילה בחיים שהטעויות לא עבדו, והבן רוצה לבנות בית כצאן לנחת רוח של הרבי. הוא פגש קלה שרוצה אותו דבר. כמה חסד צריך להיות בבן אדם להגיד תודה? לא הרבה. כמה, באנגלית אומרים genuine, צריכים שיהיה בבן אדם שירד מהתמונות הגדולות עם הטוקסידו שלו ועם הקפוטה שלו ויגיד, טעיתי וטעיתי וטעיתי והרבי הצילנו מיודו והרבי נתן לי לילה כזה שהבן שלי והכלה שלו אומרים ומית השם חושבים ומית השם יעשו שהבית שלהם יהיה בית של הרבי. כמה חסד צריך להיות בבן אדם שיגיד תודה ושירד מהתמונות שלו ויגיד תודה? כמה? המון? או מספיק פחות? תשאול את זה כל אלו שאינם
גדולים שאינם חסידים הלילה, בסיום הלילה כולם יהיו חסידים. תשאול אותם כמה טעויות עושים בחינוך של ילד. צריכים להיות אידיוט לקחת תמונה או להגיד, תראו, זה הבן שלי, אני כל כך מבסוט. ממה? לנו חסידים יש אלוקים גדול, ולנו חסידים יש אבא יקר, שבכל רגע מתפלל בעדינו. ואני רוצה לסיים, היה צדיק גדול, היה הרבי הקודם, שעשה סידור תפילה בשביל אנשים כמוני לאחרי גימול תמוז. כזה כתוב ברמב״ם, שאנשי כנסת הגדולה עשו סידור, כי אנשים לא ידעו לבטא את עצמם. אני לא יודע לבטא את עצמי. והרבי הקודם עשה סידור תפילה ברוח הקודש, בנביאות, עבור חסידים לאחרי יום המר, יום הגדול והקדוש של גימול תמוז, שידעו לבטא את עצמם. ואני רוצה לקרוא לכם קטע אחד ממכתב. בבקשה, אני רק רוצה, אני רוצה להגיד לך אם לפני זה, אבל אגיד לך את זה. וככה כותב האדמו"ר הקודם על הרבי שלו, וזהו מה שכל חסיד חתם וחתם ואחרי גימול תמוז, היום, היום יום מיוחד. ככה כותב חסיד של הרבי הרש"ב, הרבי הקודם, ואת הפה לא אוכל, מדבר החרוט וכמוס בלוח לבבי, אני לא יכול להתאפק. האיש הזה, אבי, הרבי, גם נרתיק נשמתו הוא הגוף, זרחה והאירה, הוא זרח, הוא האיר, ומי עיוור אשר לא ראה? אף אחד לא היה עיוור. והרבי הקודם, בעניבות שלי, שלו, מדבר כמו חסיד פשוט. היחידים שהיו עיוורים, זולת אנחנו המקורבים ביותר, לא ידענו זולת אנחנו המקורבים ביותר, לידינו, אשרינו וגרולנו. רק אנחנו לא הבינו כמה מאושרים אנחנו, אשר זכינו היות בשכונתו, וראות פניו הקדושים תמיד. שמעתי מרב אחד בפריז, שיותר משבעה דקות אסור לדבר, לכן אפסיק. אחי ורעי, בוא נהיה אנשים נעימים, לא חלץ. בוא נגיד תודה לקדוש ברוך הוא, בוא נגיד תודה לאבינו היקר, לאבינו הקדוש, לרבי, שנתן לי ולנו ילדים שרוצים להיות שלוחי הרבי באיזה פינה נידחת בעולם. חיים שמשיח יבוא עכשיו.